עכשיו הנושא הוא כזה, מה הדבר שהכי מרחיק אנשים מהאושר של עצמם? מהאושר של עצמם. מה הדבר? או באנלוגיה, מה הכי מרחיק אותך נגיד מאלוהים, נניח. או מה הכי מרחיק אותך מהאושר. מה זה עכשיו? מה הם? יש הרבה דברים, אוקיי? אבל בוא נגיד אחד מהם. רוצים להתעסק בחסרון. שקלים. אחד הדברים שהכי מרחיקים את הבן אדם מהאושר זה, אתה איתנו? אחד הדברים שהכי מרחיקים את הבן אדם מהאושר זה שהוא חושב שהאושר נמצא רחוק ולא קרוב. הסיבה שבן אדם לא מצליח להיות מאושר זה בגלל שהוא חושב שהאושר נמצא הרחק ממנו. מה זאת אומרת פרקטית? זאת אומרת שבכל פעם שהרע לך ואתה רוצה להיות מאושר, יש בן אדם שאומר, אוקיי, רע לי, מה אני צריך לקנות כדי שיהיה לי טוב? מה אני צריך לעשות כדי שיהיה לי טוב? מה אני צריך לשנות כדי שיהיה לי טוב? אינסטנקטיבית. מה לא, אוקיי, מה אני צריך לעשות? מה אני צריך להגיד? רגע, למה אתה נעול שכדי להרגיש טוב צריך לשנות את המציאות? אולי תשאל את עצמך, בוא ננסה להבין מה טוב ומה שיש לי. נגיד, רע לך משהו? אין, רע לך וזה. אוקיי, בוא ננסה להבין את זה. בוא ננסה לראות אולי בתוך זה יש טוב. בוא ננסה לראות איפה האושר נמצא פה. אלא מה, שבאמת יש לו הנחה, הנחת הסוד שאומרת שהאושר תמיד יוצא רחוק. רק מה שקורה, כל מה שקורה, יש לו איזה בעיה, הוא הולך רחוק, וגם שם הוא לא מוצא את האושר, כי הוא מאמין שהאושר נמצא רחוק. לכן פרקטית, כל פעם שהרע לך, במקום לרוץ לי טוב, מה אני צריך לעשות עכשיו? תגיד רגע, רגע, מי החליט שאני צריך לעשות עכשיו? אולי עכשיו אני יכול למצוא משהו שיהיה לי טוב עכשיו? אותו דבר לדוגמה, אותו דבר לדוגמה לגבי אלוהים. בן אדם אומר, אני רוצה להתקרב לאלוהים, אני רוצה לא יודע מה. אז מה הוא עושה כדי להתקרב לאלוהים? הולך ועושה דברים מסוימים. אבל אולי כדי להתקרב לאלוהים אתה צריך להתעמק יותר מה שאתה כבר עושה. אולי אתה צריך להמשיך לעשות את מה שאתה עושה רק יותר טוב. מי חושב שצריך לעשות דברים אחרים? זה ההבדל בין האחדות השקרית לאמיתית. באחדות השקרית אתה חושב שהאחדות היא מחוץ למשחק. אתה אומר, אני רוצה להתעמק בחיים, להתעמק עמוד, אני עוזב את החיים למען ההתבוננות. אבל מצד האמת, כדי להבין את עצמך, אתה לא אמור להבין משהו שהוא מחוץ לכם, תבואו להבין את החיים יותר טוב. אם נגיד אומר, אני רוצה להבין את עצמי, במקום ללכת להתנתק מכל העיסוקים ולנסות להבין את עצמך, תגיד לצלך, אוקיי, אולי אני אנסה להבין יותר טוב את מה שאני כבר עושה. אני יכול להמשיך לעשות מה שאני עושה, בואו ננסה להבין את זה, כי למי לא צריך להפסיק לעשות דברים. בגדול, המהות היא כזאת. יש בינם שחושב שהפתרון נמצא שם, אז הוא כל הזמן מנסה להגיע לשם. מה שאני אומר זה, במקום לנסות להגיע לשם, תנסה לראות אולי הפתרון נמצא פה. כשיש לך בעיה, תגיד רגע רגע, מי אמר שאני צריך למצוא תשובה? בוא ננסה להבין את השאלה יותר טוב. בוא ננסה להבין על מה היא מבוססת. אם אתה מחנך, נגיד, אם אני נגיד לך, אני אחנך בן אדם, מי... הנה, עכשיו אתה תסביר לי שזה לא אפשרי וכולי וכולי וכולי. לא, זה לא משנה. אם אני לוקח ילד, אני צריך לחנך אותו, תינוק. מי ינקות, מחנך אותו, למה שאתה אומר? שהכל טוב, האושר קרוב, לא צריך להתאמץ, צריך לעבוד על מה שיש כרגע ולראות את הטוב בזה. אז גם זה יוביל איזה מקום מסוים, שהבן אדם כאילו יהיה, למשל, כנוע, למשל. חשבתי שזה מה שתגיד, זה לא ברור. חשבתי שזה מה שתגיד, זה השאלה הקלאסית, אבל זאת השאלה שלך, השאלה הקלאסית, זה ברור שאתה תשאל את זה. אם אתה תחנך בן אדם שככה, אז הוא לא יעשה כלום, נכון? דבר על עצמך, אם אני אחשוב שהאושר בתוכה, לא יעשה כלום, נכון? לא, אני יכול גם לעשות עדיין, אתה חנך את הילד לשני הפכים, תגיד לו, תקשיב, זה לא משנה ואתה יכול לשחק. טוב, אבל כאן נעשתה מניפולציה. מה המניפולציה? כי גם להגיד, אני אחפש את האושר בתוכי, זה גם כן רחוק. כי אולי אני גם לא צריך לחפש את האושר בכלל. גם להגיד, רגע, אז אולי אני לא צריך לחפש את האושר, גם זה רחוק. אולי כאילו אין שאלה בכלל. גם שבן אדם מגיד אוקיי, אז אני אנסה לגרום לעצמי למצוא מה טוב במה שיש פה. אגב, מי החליט שצריך למצוא מה טוב במה שיש פה? אולי כאילו זה גם טוב שאתה לא מוצא מה טוב במה שיש פה. בכל מקרה, אני מנסה להגיד עוד פעם, בן אדם רחוק מאלוהים בדימוי המרכזי, כי הוא חושב שאלוהים נמצא בשמיים ולא פה. אתה רוצה להתקרב לאלוהים? תחפש אותו פה. איפה פה יש את הטוב, איפה פה יש את מה שאני מחפש. יש לך מטרה? אתה רוצה לעשות כסף, במקום להגיד לך מה אני צריך לעשות כדי לעשות כסף. אוקיי, איפה במה שיש לי אני יכול לעשות כסף? איך אני יכול לייצר כסף במה שיש לי? יש נגיד אנשים, נגיד בקטע של כסף, שמסיימים תואר, הולכים לעשות עוד תואר. הוא אומר, לא, אני רק צריך להשלים עוד את זה, אני רק, כל הזמן הוא כאילו אומר, אני רק צריך עוד משהו ואז אני אגיע לפריצה. עזוב אותי מהפריצה, תתחיל לבדוק עכשיו, מה יש לך עכשיו משאבים קיימים, איך מזה אתה מצליח. אל תחפש משהו, תחפש אותו קרוב.
מה אתה אומר? לא מסתדר לך? למה לא? כי אם אתה לוקח בן אדם ושרואה הכל טוב... תגיד לי, אני אמרתי לראות הכל טוב. אבל זה התוצאה של מה שאתה אומר. אני אמרתי לסעות רק את זה. עכשיו, ומה הוא אומר? הוא אומר משהו נכון, אם אתה תסתכל רק פנימה, אז גם לא תהיה משמעות לכלום. נגיד, אתה רעב, למה אתה צריך ללכת לאכול? תסתכל לתוכך, פנימה, אולי אני יכול להיות, להרגיש תחושת שלמות בלי לאכול. אתה צודק, נכון, אם אתה תיקח את זה עד הסוף פנימה, גם כן ייגמר המשחק. אתה צודק, ייגמר המשחק, לא אמרתי לא תהיה מושר, אמרתי ייגמר המשחק. נכון, אמת. אבל זה לא סותר את זה, שכשאתה מחפש לנצח את המשחק, תחפש פנימה ולא החוצה. נכון, אם תסתכל רק פנימה, תנצח את המשחק והוא ייגמר. נכון. אבל בהנחה שאתה רוצה לנצח את המשחק, תסתכל פנימה, תפסיק כל הזמן לחפש החוצה. הבנת? מה הבנת? אם אתה רוצה לנצח את המשחק, בכל מקרה, תסתכל פנימה, תסתכל החוצה. אני מנסה לומר שזה לא ניתוק מהמערכת, זה את מה שלמדת פה תיישם בתוך החיים. מאוד קשה. לך כרגע. לי כרגע. טוב, הבנו את זה? מה אתה הבנת? לעצמך מעניין. אתה הבנת, למה? אתה הבנת נכון. אני אומר דבר אחד, אני נתקל באנשים שמה שבעצם מרחיק אותם מהאמת זה שהם חושבים שהאמת נמצאת איפשהו רחוק. התירוץ. האמת לא נמצא, הוא אומר, למה אני לא יכול להיצמד לאמת? כי משהו. מה כי משהו? אתה יכול להיצמד לאמת בתוך המשהו שאתה נמצא בו. אתה לא צריך, למה אני לא מצליח? כי. הפוך. מה שאתה לא מצליח זה בכלל יכול לעזור לך להצליח, כאילו זה המניעה היא בכלל ההזדמנות. אתה לא חייב להתרחק, אתה יכול מהמניעה להתקרב בכלל. זה שמוצר איזשהו ערפל במצב כזה... אצלך. אצלי, שאני לפני זה, אני אפילו אני כאילו נודר לעצמי נדר, אני בסוף אסתדר, אני אזכר באיזשהו משהו, בפתרון, שתמיד יש לי בידיים, אבל אז כשאני מגיע למצב כזה, כמו שאתה מתאר, שאני יודע שיש לי... אני כבר גם לפני זה כבר אמרתי, טוב, אני אחר כך אזכור, ועדיין אני שוכח, ועדיין יש לי ערפל לתת יש לך פה משהו הרסני, שתמיד שולח אותך לחפש רחוק. הוא תמיד אומר לך, אתה יודע, השלמות נמצאת שם, השלמות נמצאת שם, השלמות נמצאת שם. אם אתה רק תהיה שם, יהיה לך טוב. האושר נמצא שם, שם. אז איך... אין לזה תשובה מוחלטת. תלמד את זה יותר, בסוף זה ייכנס פנימה. אין מעבר לזה תשובה נוספת.